מתחנן לכל אחד ואחת מכם, בבקשה, תשמרו על הקדושה, תשמרו על הברית הקדושה שלכם, כדי שאולי בזכות זה יאמר השם די לצרותינו וימהר לגאולנו במהרה בימינו אמן. מה התיקון של פגם הברית? התיקון הגדול ביותר זה קודם כל לקבל על עצמנו לא לעשות את זה יותר. מי שנופל בברית, תדעו לכם, מה שהעיניים רואות, הלב חומד, ואז מגיע יצר הרע. מה שהעיניים לא רואות, הלב לא יכול לחמוד. אם אני שומר על העיניים שלי, ולא מסתכל באינטרנט בסרטים לא יפים, בתמונות לא יפות, ברחוב אין מה להסתכל היום, כן? הכל ריק. אבל לא מסתכל גם ברחוב, לא יהיה לכם יצר הרע לפגם הברית. פגם הברית מתחיל בשמירת העיניים. אין תרופה אחרת. אין תרופה אחרת. תחסום את האינטרנט שלך, שלא תוכל להיכנס לסרטים לא יפים. לא יודע, תעשו חסימות שלא נוכל, חס ושלום, גם אם נרצה וגם אם יהיה יצר הרע, שלא נוכל לגוע באינטרנט במקומות לא יפים, שזה חס ושלום יכול להביא לבן אדם טומאה גדולה, וזה פוגע בפרנסה, זה פוגע בבריאות, זה פוגע בשלום בית, זה פוגע בכל כך הרבה דברים. זה מצער את אבא שבשמיים, זה מצער את אבינו שבשמיים. בבקשה מכם, אחים יקרים, לשמור על העיניים.